הקואליציה מבחן רציני ראשון בדמות אישור החוק לאיסור איחוד משפחות, כדי להבין מה בדיוק אומר החוק הזה, ולמה מתנהל מאבק כל כך חריף סביבו כבר די הרבה שנים. נמצא איתנו עכשיו דוקטור עורך דין יונה שרקי, היועץ המשפטי של המרכז למדיניות הגירה. שלום. שלום רב. טוב, הרבה מאוד מילים נשבחו על החוק הזה, בעיקר בהיבטים הפוליטיים שלו, אבל בואו רגע ננסה לצלול לתוך החוק ולהבין מה בכלל הוא אומר, למה כולם רבים עליו כל כך? תראי, בפשטות, החוק הזה נחקק ב-2003, כסוג של ריאקציה חוקית למציאות שבה אזרחי מדינת ישראל שזכו לקבל אזרחות ולהתאזרח בישראל, אף שהוא במקור נתיני אויב, נתיני מדינות אויב, השתתפו באינטיפאדה של אותה תקופה, וגרמו לפגיעות ברכוש ובנפש רבות בישראל. כתוצאה מההבנה הזאת שלמעשה מתאזרחים במדינת ישראל נתיני מדינות אויב, וממילא הופכים להיות שותפים אקטיביים בפעילות האנטי-ישראלית והאינטיפאדות ואירועי האלימות בישראל, אז ממילא הוחלט להגביל את היכולת של אותם נתינים להתאזרח בישראל. אוקיי, ועכשיו בצד השמאלי של המפה בהכרח, גם ברעם, גם במרץ, גם ברשימה המשותפת, אומרים זה חוק גזעני, הוא חוק פשיסטי, אין בו שום הכרה במקרים הומניטריים, אין בו החרגות, הוא גורף מדי, הוא בעייתי מדי. איך מתייחסים לטענות האלה? ראשית כל, זה בהחלט לא נכון. יש בחוק תניות של החרגות, בעיקר במקרים הומניטריים, אם זה מקרים של חולי, של רפואה, שמקרים מוחרגים כאלה ואחרים, שבהחלט מאפשרים לשר, לשר הביטחון במקרה הזה, האמון על אכיפת החוק, באמת לקבל בקשות לאיחוד משפחות, או להתאזרחות, או לבקשת תושבות בישראל, אף במקרים של נתיני מדינות אויב, וזה כמובן חריגים שקיימים בכל חוק, ושבאמת מאפשרים לגורם השלטוני שאוכף את החוק, להיות קשובים לצרכים המיוחדים, ביניהם לצרכים ההומניטריים והענייניים שיכולים... אז זה לא כזה גורף כמו שמגדירים את זה, והחיפוש עכשיו אחרי איזשהן, אתה יודע, כל מיני הקלות הומניטריות, זה דבר שממילא אתה אומר כבר קיים בחוק. אגב, יש מדינות נוספות בעולם עם חוקים דומים שמגבילות את הכניסה בצורה כזו או אחרת? אז ככה צריך להבין שה... זכות לאיחוד משפחה המוכרת במשפט הבינלאומי איננה זכות טוטלית, איננה זכות שניתנת אוטומטית. כל בן אדם שהוא אזרח נתין שנמצא בשהות זמנית במדינה מסוימת ורוצה להביא את משפחתו לאותה מדינה, מה שהמצב בהרבה מאוד מדינות הגירה באירופה, לדוגמה גם בארצות הברית וכן הלאה, יכול להגיש בקשה לאיחוד משפחות. כן, הבקשה הזאת נבחנת על ידי הגורמים השלטוניים המקומיים האמונים על אותה סוגיה, וממילא יכולה הבקשה להתקבל כמו שיכולה להידחות, בדיוק כאן במדינת ישראל. רק שכאן, ההיבט של הסוגיה הזאת קיבל פן יותר ביטחוני, מכיוון שאנחנו כמובן חיים לא באירופה אלא במזרח התיכון מצד אחד, אבל גם... אגב, יש אזרחים גם במדינות אחרות שסובלים מהחוק הזה, לאו דווקא, אתה יודע, פלסטינים שרוצים להיכנס לישראל? זה מאוד פשוט. כל מדינה שישראל היא ביחסים עוינים עימה, שעוינת את ישראל, ושמופיעה בתוספת לחוק, ממילא היא, הנתינים של אותה מדינה רלוונטיים לאותו חוק, ושוב, כמו שאמרנו, יש חריגים לכל דבר ועניין. עכשיו, אם מחר פורץ עימות רציני מאוד בין רוסיה, נגיד, כן? או בין אוקראינה לישראל, ממילא... היא חוסה תחת ההגדרה הזו. בדיוק, אם תתווסף אותה מדינה, יכולה להיות מדינת מערב לכל דבר ועניין, תתווסף לאותה רשימה שמופיעים בתוספת, ממילא אזרחי יהיו מוגבלים בקבלת אזרחות ותושבות, בדיוק כמו אזרח של סוריה, או כל מדינה אחרת במצב של עימות עם מדינת ישראל. יונה שרקי, היועץ המשפטי של המרכז למדיניות הגירה, תודה רבה לך על ההסברים האלה. עד כאן ככה בעניין הזה של חוק האזרחות.